עצים שאומרים. מה אומרים העצים? כתבה ריקי זקן. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, העצים כאן והם נשארים. איך לא שמעתם שהעצים מדברים? כל היום בין צמרות מתברברים, פסגות ברוח מתבדרים, העצים מבדרים. חשוב שתשמע כל מה שהם אומרים, רק צריך להיות קשובים. העצים מספרים דברים חשובים. על כל עונה הם אומרים אחרת, על כל עונה יש לעצים על מה לספר. ועץ עם עץ מדבר, איך עליו חורף כאילו מיער. ועץ אחד רצה שהחורף יישאר, כי יש עצים שאוהבים חורף. אבל תראה, העצים לא עוצרים, יש להם עוד הרבה מה לומר, והם אומרים. כל יום, כל רגע בו אתה מקשיב, כל רגע שאת המבט אל העץ אתה שולח, העץ אומר שהוא שמח. מנשב לו עץ בסתיו, ראה העץ אמר, יש רוח, מעט קר. ובקיץ עץ יבש, כך כובע מבקש, הנה באה השמש. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, מתברברים, מתבדרים. הצטרובל שנפל, כתבה ריקי זקן. ראיתי הצטרובל שנפל, חשבתי לעצמי, חבל, הצטרובל יפה כמו יעלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. וזה היה משמח, כי הצטרובל לא רק יפה, הוא גם שמח. זה היה משמח אותך עד כדי כך שהיית מתקרבת ומחבקת אותי חזק. כי אני מכיר אותך, את אוהבת הצטרובלים על הקרקע או על עץ תלויים. את בהחלט אוהבת הצטרובלים שנושרים, בתוך ליבה מחפשת צנוברים. הצטרובלים נופלים מעץ המחתים, מעץ האורן את אומרת, לפעמים מוצאת אחד ענק ומתפארת. הצטרובלים קטנים בהמונים אוספת בשתי ידיים, את אלו תקחי איתך לבית. כי את אוהבת הצטרובלים מן הפסגה מתגלגלים, על הקרקע מטיילים. הם באים לשחק כמו עלים נושרים בסתיו, את אומרת, הישר מן הצמרת. ואני ראיתי היום הצטרובל יפה כמו יהלום, יכולתי להביא לך אותו כבר היום. אך היום אינך צועדת בגינה, היום קר
ומעט עננה. עלה נושר, שוחה על גל, והצטרובל, שנפל. חשבתי לעצמי, חבל, ההצטרובל יפה, כמו יעלום, יכולתי להביא לך אותו, כבר היום. חרדונים בפסגה, כתבה זקי זקן. חרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים מגזע אל גזע, עוברים לתת בהם רק מבט זריז, הם מרשים. ממהרים אל ענפים גבוהים, מה רואים מן הפסגה? הם לא מגלים. בפסגה הם אדונים, החרדונים, מהפסגה הם המתבוננים. הם יכולים לנוח שם עד שיהיה להם חם. אולי בפסגה המרשרשת מחכה חרדון מזוקן, והוא מספר סיפור ישן שרק הוא יודע לספר לחרדוני הפסגה. הסיפור גורם לחרדונים להתעורר ולרוץ מהר יותר מגזע אל גזע. והחרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים, ממהרים החרדונים. עלי שלכת, כתבה ריקי זקן. הקיץ חלף הלך, בפתח סתיו הפך פח. אל עונת השלכת אני צועדת, עלי שלכת אני מאוד אוהבת. עפים יבשים ומתפצפצים כשדורכים. הקיץ חלף הלך ובפתח סתיו הפך פח. גשמים ראשונים באים מתייבשים, מן העץ נושרים עלים. אל עונת השלכת אני צועדת, עלי שלכת, אני מאוד אוהבת. עפים יבשים ומתפצפצים כשדורכים. דקל בסתיו, כתבה ריקי זקן. דקל התעורר לו היום ברוח שערה. גם הרוח התעוררה והאירה את דקל.
ועונה מצד אל צד. ומה פתאום וכיצד? מהירה רוח, דקל אחד. וכיצד זה דווקא עכשיו? החליט להגיע גם סתיו. זה סתיו שהביא את הרוח, וליד דקל בא נחליאלי לנוח. ושיר סתיו במקורו, שר נחליאלי, מנדנד את זנבו. ודקל שוכח, לרוח סולח. דקל שר עם נחליאלי שיר שמח. עץ משלי, כתבה ריקי זקן. רציתי עץ משלי, תמיר ומופלא. עץ משלי, עם גזע חזק וצמרת גדולה. רציתי, שאלתם מה עשיתי? אז הלכתי לי, זרעתי לי, נתתי לי, שתלתי לי. השקיתי וטיפלתי, ביקרתי, לא הפסקתי. אז הלכתי לי, אדרתי לי, ניקשתי לי. השקיתי וטיפלתי, ביקרתי, לא הפסקתי. ויום אחד, בעיר ונחמד, יש לי עץ משלי, תמיר ומופלא. עץ משלי, עם גזע חזק וצמרת גדולה. בית על עץ ההזדרכת, כתבה ריקי זקן. אבנה לך בית על עץ ההזדרכת, לא תצטרכי יותר ללכת. אבנה לך בית בין פרחים, שם דבורי הדבש משוחחים עם עץ הצילי ועץ חופשי. ותוכלי להריח המתוק עד בלי קץ, לא תצטרכי יותר להתרוצץ. אבנה לך בית על העץ, עץ ההזדרכת, בין פרחי שלכת.
אבנה לך גשר, ותמיד יהיה לך מעבר לחצות את הנהר. העלים יחסו אותך ברגע קר, יעלה להפך, ניחוח פריחה, נהדר. יפלשו אל הבית, שאבנה לך על עץ ההזדרכת, לא תצטרכי יותר ללכת. ויש שם גשר צר, תמיד תוכלי לחצות את הנהר. כי האדם עץ השדה, כתבה ריקי זקן. בשדה עומד העץ, לחבריו סביב קורץ. בחורף רוח קר, עלה ועוד עלה נשר. בשדה העץ עומד, עירום לבד, ומחכה. בשמש, הנה חם, עלה ועוד עלה, צומח פה ושם. זקוק העץ, לאור, לחום, כל יום. והעץ, כמו האדם, זקוק לאהבה מעולם. אורן ברוח, כתבה ריקי זקן. הרים אורן צמרתו אל השמיים, ביקש שיבואו מים. הרים אורן עיניו למרום, אמר הגיע הזמן וזה המקום. ביקש אורן מהרוח שתהיה חזקה לקראת הסופה, והרוח סביב אורן התעופפה. אמרה רואה אני אורן המוכן אל רעם וברק, ביקשה הרוח מאורן תהיה חזק. כי תבוא הסופה ויעופו העלים השוטים, תבוא סופה ותיקח ענפים גאים אשר נחלשו, ענפים ישנים מענף יתלשו. כי תבוא רוח עד סופה, פירות אשר קמלו ינוחו באדמה לך, יניחו זרע, יצמיחו שורש חדש סביבך. ביקשה הרוח מאורן בשמחה, גלנה הפריחה, זכור עם חזקה, עם חלשה, אני תמיד לצדך. הרים אורן עיניו למרומים, והעננים כבדים מעל ראשו, רק גשם ינקה את הצמרת, והרוח תיקח את עלי השלכת, יעוף היבש ובבוא הזמן. הכל התחדש. כל עלי יבש מתחלף בעלי רענן,
כל עלי עצוב מתחלף בעלי שמח בגן. כל עלי שאף רחוק תופס עלי אחר את מקומו. כל עלי יפה מקודמו. יעוף היבש ובבוא הזמן הכל יתחדש. ככה אורן, כי נגמרת הסופה, השמש באה, אותה מחליפה. הסופה נגמרת, מותירה אורן הרום, לחשוב על הרעם והברק. ביקשה הרוח מאורן, תהיה חזק. תודה, אנחנו משפחה גדולה, כתבה ריקי זקן. תודה, כי יחד אנחנו משפחה אחת גדולה ומחבקת, שאת כולנו מקרבת. יד ביד במעגל שיגדל ויגדל. תודה, כי קרבנו לבבות ברגעים של שמחה וברגעים של פחות. תודה, אח יקר. תודה לך, אחות. תודה עם לב לכל מי שאוהב. אהבה חוזרת אליך וממך. אהבה עם צחוק עולה על חץ, נוסעת רחוק. עלה על החץ גם אתה, כי אין כמו להמריא איתה. ואל תשכח לחזור ולספר איך הוספת עוד חבר.